שמרי יין הם כמו תמצית של יין, אני מוסיף עליהם מים ואני יכול לעשות נעמוד. אז זה אומר השולחן ערוך, רש ד' סעיף ה', אני קורא עוד הפעם, את זה למדנו, רק אני קורא לרענן. רש ד' סעיף ה', אומר השולחן ערוך, שמרי יין, כבר אנחנו עכשיו הבנו מה זה, נכון? זה הפסולת שירדה בחבית, מברך עליהם בורא פרי הגפן, ברכתם הגפן, נתן בהם מים, אם הוסיף עליהם מים על השמרי יין, זאת אומרת הוא כבר הוציא את היין, השאיר את השמרים והכניס מים. אם נתן 3 מידות מים ומצא 4, הוא שם 3 מים, כן? לא משנה איזה כמות, שם את הכמות של פי 3, לא פי 3 מהשמרים, אלא ביחס למה שיצא אחר כך. זאת אומרת נתת 3 ומצאת 4, כן? נגיד נתתי 3 ליטר, מצאתי 4 ליטר אחרי תקופה עם השמרים שנוזל אבל נוזל אבל 4 ליטר, הרי גם השמרים תופסים נפח, השמרים לבד הם ליטר, הכנסת 3 ליטר מים ונהיה לי נוזל של 4 ליטר, זה נקרא נכנס 3 ויצא 4, זה יין מזוג ומברכים הגפן. עוד פעם, יוצא שיש לי 75% מים, 25% יין שיצא מהשמרים, וזה ברכתו הגפן לכולי עלמא. נמשיך. אם מצא פחות, אומר השולחן ערוך, מה זה פחות? הכנסתי 3 ומצאתי רק 3.5, לא מצאתי 4, מצאתי 3.5, זאת אומרת שהשמרים הם לא נתנו לי 25%, הם נתנו לי 20%. אף על פי שיש בו טעם יין, קיוע בעלמא הוא בלשון הגמרא, קיוע זה סתם טעם חלוש כמו פטל, ואינו מברך אלא שהכל. עוד הפעם? מה עם השישית יין? רגע אילן, אתה קופץ, מדלג על הערים. קיוע כמו יד קהה. למדנו את זה, אבל אני רק חוזר, מה? קיוע כמו יד קהה. נכון, יד חלשה, זה סתם טעם חלש בענה. אז יוצא, מה אומר השולחן ערוך? איך שהוא שם מים, ונהיה לו עוד רביעית של... לא ברגע. לא, מהשמרים. נכון. השמרים מוציאים נוזלים? כן? בגלל שהם הם ספוגים. נכון? הם ספוגים, אתה מוסיף להם נוזל, זה עוד פעם תוסס לו, עוד פעם גודל, עוד פעם יש נפח גדול של נוזל. אז הכנסתי 3 מצאתי 4 זה הגפן, הכנסתי 3 מצאתי פחות מ4 זה שהכל. אומר השולחן ערוך, היינו כל זה נאמר בינות שלהם של חז"ל שהיו ינות חזקים, אבל ינות שלנו של השולחן ערוך, לא של שולחן ערוך, של רבנו יונה. שולחן ערוך מצטט את רבנו יונה, הנפקא מינה, אני רוצה להדגיש את זה, זה חד, השולחן ערוך לפני 400, הוא נפטר בשין המדי לפני 450 שנה, והוא מעתיק את רבנו יונה שהיה 300 שנה לפניו, זאת אומרת הוא היה לפני 750 שנה, 700 שנה רבנו יונה, בזמן הרמב"ן, הוא מחותן עם הרמב"ן רבנו יונה. אז הוא מעתיק את רבנו יונה שאומר שהיין של חז"ל, אני מתרגם בכוונה לשנים, 700 שנה לפני רבנו יונה, זה יין שנתתי 3 על השמרים מצאתי 4 גפן, נתתי 3 על השמרים מצאתי 3.5 שהכל. אבל בעינות שלנו החלשים, אפילו רמה תלתה ואתה 4, אפילו אם תיתן על השמרים 3 מים ותמצא 4, אינו מברך הגפן. למה? זה עדיין טעם חלוש, אין כוח לשמרים לתת כאילו מהאיכות של יין. ברור? עד פה ברור? אז למדנו שיעור קודם, אז ממילא טוב, אז אמרת לי שהנוסחה הזאת, יש פה הרי נוסחה בפיזיקה, יש פה נוסחה איך עושים יין, נתתי 3 על השמרים ומצאתי 4, זה יין, 3 ומצאתי פחות מ4 שהכל. אבל בעינות שלנו מה הנוסחה? מה הנוסחה? הוא לא אומר מה הנוסחה, הוא רק אמר שאם נתת בעינות שלנו, שלום בנימין, אם נתת בשמרים שלנו נתת 3 מים ומצאת פחות מ4, אומר השולחן ערוך זה שהכל. טוב, אז מה כן הנוסחה שיהיה יין? שייתן 5. מי אמר לך? אומר השולחן ערוך, יקיר כל זה חזרה על שיעור קודם. כן. ונראה שמשערים בשיעור שמוזגים יין שבאותו מקום. במילים אחרות הוא אומר,
איך שאנשים באותו בני מקום קוראים לזה יין, ככה הם מוזגים יין במים. זאת אומרת זה לפחות 4, לפחות נתתי 3 מצאתי 4, זאת אומרת זה צריך 4 פלוס. 4 פלוס. ושני תנאים. א', נתתי 3, ביין שלנו נתתי 3 ומצאתי יותר מ4, כי הרי הוא אומר שביין שלנו מצאתי 4 זה שהכל, אלא זה ביותר מ4, וגם שאצל בני המקום זה נקרא יין, מבחינתם זה היין שלהם. זה לא אנשים שאצלהם מה זה, מה הבאת פה? הבאת פה פטל? אלא מרגישים שזה יין. אומר הרמה, וזה מה שאילן הזכיר, הרמה פה אומר חידוש שכאילו אין תחביר למשפט, ובלבד שלא יהיה היין 1 מ6 במים, כי אז ודאי בטל. מה אומר הרמה? כאילו קוראים את השולחן ערוך ככה, אני כאילו אומר בעל פה במלל חופשי, שתבינו איך אין תחביר. אומר השולחן ערוך, ביין שלנו שזה יין חלש, כשאתה שם על השמרים 3 ומצאת 4 זה שהכל. אתה צריך 3, 4 פלוס, לתת 3 ולמצוא 4 פלוס, ושאנשים קוראים לזה יין באותו מקום. אומר הרמה, בתנאי שלא יהיה יותר מ6 ביחס לשמרים. עכשיו אין לזה תחביר, למה? כי הרי השולחן ערוך מצריך שאם נתת 75 מים, זה לא טוב. אתה צריך לתת 74% מים, כדי שיהיה לך יותר מרבע. זאת אומרת שיצא לך 26. אומר הרמה, לא, העיקר שלא יהיה 6. 6 זה הרבה פחות, זה 18%. אז מה קורה? איך הרמה כאילו הוא הולך עם השולחן ערוך, הפוך מהשולחן ערוך. זוכרים? על זה הבאנו שנחלקו פוסקי ספרד עם פוסקי אשכנז. עולה תמיד, זה ספר שהיה לפני 350 שנה, הוא מסביר את השולחן ערוך כמו שאני הסברתי. ושהרמה חולק עליו. השולחן ערוך סובר שבעיינות שלנו שהם חלשים, אתה צריך לתת 3 ולמצוא 4 פלוס, וקוראים לזה יין, והרמה חולק, אפילו 6 וקוראים לזה יין זה גם טוב. 6 שמרים ו5 שישיות מים, זה בדיחה, זה 18%. זה הרמה. והמשנה ברורה אומר שהרמה לא חולק על השולחן ערוך, אלא ככה הוא מסביר את השולחן ערוך. תהיו איתי, פה השפיץ של הוויכוח אתם מבינים? זה הוויכוח על המדבקות. העולה תמיד למד שהרמה חולק על השולחן ערוך, שלפי השולחן ערוך נתתי 3 ומצאתי 4 פלוס וקוראים לזה יין, אצל בני המקום זה יין טוב. אז מה צריך בעיקר? למצוא 4 פלוס, זאת אומרת שיהיה לך יותר מ25% יין, נכון? והרמה אומר לא, 6 זה מספיק, חולק. זה ככה מסביר העולה תמיד. אבל המשנה ברורה חולק על העולה תמיד, והוא מסביר שהרמה מסביר את השולחן ערוך, שהוא הבין את השולחן ערוך, שהשולחן ערוך התכוון להקל, שאפילו 6 מספיק. פועל יוצא שכשכתוב לך על יין מיץ ענבים, לשיטת מרן הבית יוסף, לדעת הבית יוסף, דע לך איך הוא הבין אותו? שזה תלוי איך הוא הבין את אלה שכתוב, ההכשר שכתב את זה, מה הוא מתכוון בית יוסף? בית יוסף כמו העולה תמיד שהשולחן ערוך מחמיר, שצריך לפחות 26% יין, או בית יוסף כמו שהבין הרמה והמשנה ברורה, זאת אומרת כמו שהבין המשנה ברורה, שאפילו 6 זה מספיק. אז נוהגים לומר, ככה הרב עובדיה תמיד היה אומר, הוא כותב על זה תשובה ביביע, אומר שפעם הוא דיבר שיעור בברכות האלה של היין, וקם לו מישהו בשיעור, אמר לו שהוא עובד ביקב, לא זוכר איזה יקב אמר לו בזמנו, כתוב בתשובה ביביע, אומר הוא אמר לו שהוא עובד ביקב ויש רק 18% יין, והשאר זה מים, סוכר, טעם חומם משמר, טעם, ריח וכל המסביב. אז הרב עובדיה שמע את זה, הוא לא ידע את המציאות הזאת, שמע את זה שככה עושים ביקבים, הוציא פסק לכל האלה בירושלים, התלמידים שלו, הוא מסר והרבה, שיין האלה של אשכנזים שהכל. ואז מתי זה התפרסם? שהזמינו אותו לחופה, והוא עשה שם הברכות על שהכל עשה מקם כאילו של חופה, החתן והכלה מתנדנדים, והוא עושה שהכל נהיה בדברו, ותקנו אותו, רבנו הגבן, לא, שיר שהכל. ואז אחרי שהוא עשה ככה, אז בחופה אחרת הרב משה צדקה, הרב יהודה צדקה, לא משה צדקה, הרב יהודה צדקה, שהוא קיבל מהרב עובדיה הרבה תורה, אפילו שהוא היה יותר גדול מהרב עובדיה, אבל הוא העריך אותו שהוא גדול הדור, רב יהודה צדקה,
אבא של הרב משה צדקה עכשיו שפורת יוסף, והוא גם כן עשה שהכל, התחיל לעשות בחופות שהכל, ואז התהפכה המערכה. זה ככה היה הסיפור. בינתיים האשכנזים שמעו את זה, נהיה בלגן, אז מה שהם עשו, הם החמירו. בוא נחמיר, מה נעשה? הם שלחו מכתבים לרבנים ספרדים שהם מחמירים ומשנים את הייצור, ואחרי בדיקות הם עשו 20%, 23%, 21%, בקיצור הם עדיין לא החמירו. אומרים פוסקי זמננו שהיין שלנו יותר חלש משל השולחן ערוך. אני לא יודע מאיפה הם יודעים את זה, אבל זה כנראה השערה. אם מחז"ל לרבנו יונה 700 שנה היין התחלש, אז זה כנראה עוד פעם מתחלש. אף על פי, סליחה שאני קוטע את כבודכם, אף על פי שיש פה קושייה מי ששם לב. הרי השולחן ערוך מעתיק את רבנו יונה. רבנו היה 300 שנה לפני השולחן ערוך, ומבחינת השולחן ערוך הוא לא מפריע לו כאילו להגיד שהיין שלי התחלש ביחס לרבנו יונה. זה קצת תמה, אתם מבינים? רבנו יונה אומר, היין של חז"ל הוא חזק משלנו בהפרש של 700 שנה. נכון? והשולחן ערוך מעתיק אותו 300 שנה אחרי רבנו יונה, והוא כאילו נשאר על זה שזה היין החלש של רבנו יונה, ואז אנחנו באים ואומרים שהיין שלנו יותר חלש משולחן ערוך 400 שנה. השולחן ערוך מבחינתו 300 שנה זה לא מחליש, ואנחנו כן מחליש. אתם הבנתם את הקושייה? זה הערה בעלמא, צריך עיון. לחיי המעשה, מה עושים בפועל? אז יש פוסקים אומרים, למדנו איזה שיעור קודם, החזון איש אומר, תשמע, ככה חזון איש מחמיר. הרב עובדיה הולך, רוב יין צריך. מה ההוכחה של הרב עובדיה צריך רוב יין? כי השולחן ערוך אומר, למדנו את זה כבר, השולחן ערוך אומר שאם אדם מערבב יין עם שחר ביחד, מג'נון, הוא עושה יין עם שחר, לא יודע, הוא עושה דבש, הוא שם שם שחר תמרים, לא יודע, בירה, הוא מערבב. עד כמה זה יחשב גפן? מתי זה שהכל? מתי זה גפן? אומר השולחן ערוך רוב יין. אם יש לי רוב יין בכוס, 51% ו49% בירה, הגפן. אבל 50-50 או 49 הפוך, זה שהכל. זה שולחן ערוך. אומר הרב עובדיה, ככה כף החיים כותב, לכן אנחנו צריכים בזמננו רוב יין. בייצור של יין שיחשב גפן, חובה שיהיה רוב יין. החזון איש מחמיר יותר מהרב עובדיה, ואומר, תראה, בגלל הספק שהיין יתחלש, אז אני סובר שצריך לפחות 2/3 יין. מחמיר יותר מהרב עובדיה. 2/3 יין. מי מחמיר? החזון איש. לא כמו המשנה, הוא חולק על המשנה ברורה. המשנה ברורה אומר 1/6. זאת אומרת, 5/6 מים. החזון איש מחמיר 75%, לא 70, סליחה, 66, 2/3. למה למה לאשכנזים שזה לא בסדר? חזון איש למה לא ירי להם? לתלמידים שלו, הוא אמר, כל התלמידים שלו החמירו, כל התלמידי החזון איש, הרב קניאבסקי, הרב קרליץ, הרב נדל, אלה גדולי תלמידי החזון איש בבני ברק, הם כולם החמירו ביין של החזון איש מאוד מאוד. יש ייצור עד היום יקב פרטי של הרב נדל, קוראים לו הרב גדליה, הוא נפטר, זה הבנים שלו, פעם קניתי ממנו, הוא מייצר יין כבר מזמן החזון איש, 70 שנה, לפי שיטת החזון איש, שיהיה פה רוב לא רוב 51%, מחמיר יותר מהמשנה ברורה, לפחות 2/3. טוב. אבל יש 75%. נכון, תלמידי חזון איש, המשפחה של החזון איש גם, הם נשואים על החזון איש. זה הספרדים, משהו... אז לספרדים, לרב עובדיה רוב יין. לפי חזון איש 75%. 2/3, 66. לפחות. אז רגע, שאלתם את זה סוף שיעור קודם, ולא כתוב בתורה לאכול בד"ץ, כתוב בתורה לאכול כשר. אנשים כל פעם שואלים את אותה שאלה, איזה כשרות טובה? לא כתוב בתורה כשרויות, בתורה כתוב תאכל כשר, בתורה כתוב תברך על זה גפן, לא כתוב איזה כשרות. אתם מבינים? פועל יוצא אם אחד אכל בד"ץ וזה יתברר שזה טרף, אז הוא לא בסדר, כי לא כתוב בתורה. אם היה כתוב בתורה לאכול בד"ץ, אכלתי בד"ץ, אבל כתוב בתורה לאכול כשר ולא טרף, אז מה זה משנה אם אכלת בד"ץ או לא? אתה צריך לאכול כשר. אני לא נכנס לזה אם הוא אנוס או לא אנוס, אני נכנס לקו. אין שאלה כזאת איזה כשרות היא כשרה. אתם מבינים? פועל יוצא, לפי הרב עובדיה מספיק רוב יין, וככה נוהגים בבד"ץ בית יוסף, שהם מקפידים על העיקבים, עומדים על זה בסכין החריפה, זה נהלים בבד"ץ של בית יוסף, שיהיה רוב יין. מעבר לזה הם פחות מתערבים. הרב מחפוד, יש לו שיטה יותר מחמירה, הוא מחמיר כמו החזון איש פלוס. הוא סובר, ככה דיברתי עם הרב טהרני, הוא סובר שלא מספיק רק רוב יין,
מחמיר יותר מהרב עובדיה, אלא הוא טוען שצריך ממש טעם של יין, ובשביל להגיע לטעם של יין הוא טוען זה לא פחות מ-85% יין. זה הרב מחפוד, יין. כשאני אומר יין זה גם כולל תירוש, מיץ ענבים, כן? אבל לא התעסקו איתו. לא, אז הוא אמר לי מפורש, הרב טהרני אמר לי מפורש, אצלנו בכל כשרות של יין ומיץ ענבים של יורה דעה, זה מינימום 80-85% אולי יותר של יין. בית יוסף הם גם אומרים שבפרקטיקה היקבים עושים יותר מ-51%, אבל לא בגלל ההלכה, כי הם עושים יותר הם עושים 60, 70, הם עושים יותר, עושים 3/4, הם עושים יותר, אבל בחיי המעשה מצד ההלכה יש פה עוד מחלוקת, שיש כאלה שחולקים על הרב עובדיה גם לפי הספרדים, שזה לא מספיק רוב יין אלא צריך טעם יין, וטעם יין הוא 80-90%. הרב, טכנית יכול להיות יין של 20 שקל בהשגחת הבד"ץ בבית יוסף? כן. בטח שיש, יש ב-12 בהשגחת בית יוסף. לא, זה מה שאני שואל. אני אביא לך ב-12.44. אני שאלתי למה שאלתי, כי אם אתה אומר שצריך להיות רוב יין, כל החיסכון זה מנובע מזה שמוסיפים מים, לא? כמה אחוז? אצלנו בכולל מוכרים מיץ ענבים של בית יוסף ב-12.44. 12 שקל 44 אגורות, שאתה קונה קרטון. הרגילות. לא, כרמל מזרח אין. לא כרמל מזרח, הרב רובין מחמיר. הדגשתי שהרב רובין מחמיר. אז רגע, זה יש החברה. עוד פעם אתה חוזר, דוד? לא, מה השם של החברה? מה זה משנה? אמרתי לכם, אני סיכמתי את השיטות, אל תתבלבלו. אני לא אומר חברות, שישלמו לי החברה, אני אגיד. תנו לי להסביר, תנו לי, רגע, איציק, שנייה. אם יש כשרות שהרב נגרי שהוא תלמיד של הרב אליהו, אני לא יודע, אתה שואל אותי אני לא נביא, אני לא יודע. אני לא יודע, מה אתה שואל אותי? רגע, אני רוצה לסכם. אני לא מסכם כשרויות, אני מסכם הלכות. סיכום ההלכה, בית יוסף מקפידים על רוב יין. מה המקור של הרב עובדיה? פשוט, אם היין שלנו חלש, אז מה יחשב גפן? אם מצאנו הלכה שאת המערבב שחר ויין צריך רוב יין, זה גפן, אז גם פה רוב יין, ואחרי זה תוסיף סוכר, מים, מה שאתה רוצה. רוב יין, זה בית יוסף. הרב מחפוד חולק עליו, זה לא הרב מחפוד, זה הרב טהרני, התלמיד, הוא חולק עליו, הוא אחראי על הכשרות, והוא אומר לא רוב יין, צריך טעם יין, טעם יין זה ב-80-90%. הרב רובין מחמיר גם כן טעם יין, הוא לא עושה רוב, הוא מחמיר טעם יין. פועל יוצא בחיי המעשה, שמי שהולך לפי הרב עובדיה, אז כל כשרות של ספרדים טובה. מי שהולך לפי הרב עובדיה, כל הכשרויות הספרדיות, לא משנה איזה, יש הרבה כשרויות ספרדיות, הכל טוב. מי רוצה להחמיר יותר, אז הרב מחפוד או הרב רובין. מי שרוצה, עכשיו זה לא פוסל את האשכנזים, יש כן אשכנזים שמחמירים, יש כאלה שטוענים שיש יקבים שאומרים, אפילו שזה בהכשר אשכנזי, תבוא ליקב ותראה שיש רוב יין. אי אפשר להישבע שיקב אשכנזי, עם כשרות אשכנזית, הוא לא עושה רוב יין. אפשר להישבע שיקב ספרדי עושה רוב יין. אני לא שולל יקב אשכנזי, אני רק מחייב יקב ספרדי. אתם מבינים את ההבדל? שלא תגידו שמחר אמרתי שבד"ץ אשכנזי זה לא טוב ביין. לא אמרתי, אני לא יודע. אני רק יודע שהספרדים מאוד מקפידים על הנושא, והאשכנזים חלקם מקפידים וחלקם סומכים על המשנה ברורה שמספיק שישית 18-19% של יין. שאלה, ליד הנושא. כן. יש ביין פחות משישית יין. פחות משישית. כן. זה כולה על מזל שהכל. שהכל. נכון. אם זה יין נסך ושגוי עשה את זה? שאלה מצוינת. שמעתם את השאלה של אילן? זה לא קשור ללכות זה לא קשור ללכות ברכות, אבל הוא מפציץ, מה? מה שייך לכמויות? יין נסך. לא, כי זה לא יין. באיזה שלב הוא נגע ביין? הוא הכין את המשקה. הוא הכין את המשקה? אז זה ודאי יין נסך. לא, זה לא יין, הוא תומר. רגע, הוא אומר, אתה הבנת את זה? אם הוא נגע בוא נעשה, אם הגוי מכין, הבנתי, אם הגוי מכין את היין, אז זה ודאי יין נסך, כי התמצית הענבים עצמה, הוא ניסח אותה. מה אכפת לי אחרי זה שהוא ערבב אותה? מזה שיש משקאות חריפים ששמים אותם בחביות שהיה בהם יין. נכון, כי זה יין נסך אז. לא, אני עונה לך, זה יין נסך, גמרנו. כל השיבסים האלה, השם מרחם עלינו. השם מרחם, קדוש ברוך הוא ממך לעמו בית ישראל,
זה דברים שהתגלו אחרי הרבה שנים, למרות שעכשיו בארצות הברית יצא חוק כבר לפני כמה שנים, שלא יודע מי זה משרד הבריאות שלהם או כל משרד אחר, שמבחינתם אין יותר להשתמש בחביות משומשות, והם מחייבים חביות חדשות. זה נשמע לי מוזר מאוד, כי כל הייצור של השיבאס, המטרה שלו זה לקבל טעמים של משקאות שהיו פה מקודם. נשמע לי קצת מוזר, כנראה זה לא מדויק. הם כתבו את שם בארגון הבריאות העולמי שיושבים בניו יורק, כתבו שמצאו, הם בעצמם מצאו תולעים בעץ. זה לא מפריע להם, זה עושה להם טעם טוב. לא, הפוך, מפריע להם תולעים. אמרתי, לא מפריע להם. לא מפריע להם כי מוכרים וודקה עם תולעת. יש וודקה, טקילה, עם תולעת שמה, עם תולעת, זה נותן טעם. תולעת, מה, אתה לא מבין? אתה רוצה להגיד לך את זה בעיראקית? לא, כן, כי זה נותן טעם, יש לה טעם חריף, פגום מאוד לתולעת, וזה נותן מכה בטקילה, וזה... אם לא שותים אותה... שותים את זה, הגויים שותים את זה. אם אתה מוציא את ה... אין בריאה, אבל... עזוב, אתה נכנסתי עכשיו לזה, זה תבוא יום שני. תבוא יום שני. שמעתי את ההקלטה. רגע, אני אענה לאילן. אילן שאל שאלה טובה. אם הגוי לא הכין את היין שיש פחות משישית, אלא בבקבוק הזה שיש פה שביעית יין, זאת אומרת זה לא נקרא יין ונגע, אז התשובה היא זה לא יין נסך. מאיפה אני אומר את זה? מהגמרא. לא מנסחים את זה. לא מנסחים את זה. ומפה הרמה הוציא את ההלכה הזאת. מאיפה הרמה הוציא בהלכות ברכות? שברכת בורא פרי הגפן זה שישית יין, מזה שכתוב בהלכות יין נסך, שאם יש פחות משישית יין והגוי נגע זה לא יין נסך. אז הפוך, אתה שאלת את המקור. לא הבנתי, אז עכשיו מה זה שמדברים שיהודי שמחלל שבת בפרהסיה אינו יין נסך כמו גוי, ועד כדי כך שאם יש נגיד, הלכנו לאירוע אתמול בערב, ואם יש ברמן שהוא מחלל שבת בפרהסיה והוא פתח את הבקבוק ומזג לך זה יין נסך. כן. זה יין נסך? כן. למה? עכשיו הרב אמר שלא. איך שמעת את זה? בראשי תיבות, בגימטריה? איך אמרתי את זה? אז תסביר שוב. עוד פעם, הוא שאל שאלה כזאת, אם עכשיו אני קונה מיץ ענבים שיש שם שביעית יין, פחות משישי, שביעית יין, 6 שישיות מים, זה שהכל. אז הוא שואל אם הגוי נוגע בזה, שהכל, זה משקה שהכל, זה פטל בטעם ענבים. האם זה יין נסך? התשובה היא שלא, מפורש בגמרא, שאם אין שישית יין, לכולם זה לא יין נסך. אז בא הרמה ואמר, בהלכות יין נסך כתוב שאם אין שישית יין, אז אי אפשר להיות יין נסך. ממילא מה זה אומר? שבשישית זה יין, ומברכים גפן. ככה, כי יש חילוק חזק ביין נסך לברכות. מה זה קשור? אם הוא הגיע למסקנה הזאת שאם זה פחות, זה הרמה. זה הרמה. הבית יוסף חולק. אבל זה לא של נסך, אמרת. מה זה קשור? בגלל מה זה קשור? לפני שעושים את זה... לא, בנימין, תשמע. בגלל שבהלכות ברכות אני פוסק ששישית יין עם מים, שישית יין זה נקרא יין, זה נקרא יין לגבי נסך, זה לא אומר שזה יין לגבי ברכת בורא פרי הגפן. הבנת? יכול להיות שזה מספיק יין לגבי נסך, למה? כי גוי מנסחים את זה, אבל אין לזה חשיבות של יין לגבי משקה שיחשב ברכת יין. יש חילוק. בגלל שאנחנו לא מחזיקים יקבים, אז הנושא הזה בסופו של דבר, מה שמדברנו זה רק מה שאתה אומר בסוף, הבית יוסף, או הרמו, או הרב רובין, ועל זה הדרך? כי זה מה שידבר לנו. לא הבנתי מה אתה שואל, תדבר. אני מנסה להבין את השורה התחתונה של ההלכה, לא מבחינת להבין את ההלכה על בוריה, אלא אנחנו לא מחזיקים יקבים, אנחנו לא יכולים הרי לבדוק אם זה 60 או 50 או 40, אז על מה כן אנחנו יכולים לסמוך ברכת פרי הגפן? סיכמתי לך עכשיו את כל לא, אז אני שואל, זה לפי הכשרות זה הולך? כן, כן. אז אני ראיתי בבקבוק פשוט של גאולה, של התירוש של גאולה. זה לא סותר, מכיוון ש... הבנתי, אז אני שואל ועונה גם. מה ראית? אני אגיד לך מה הוא ראה. כתוב תרכיז ענבים ומים, אבל לא כתוב כמה ולמה. תרכיז זה גורנישט, זה ודאי שהכל. לא, אל תשמע לו. הוא לא התכוון שגאולה זה תרכיז. אם יש לך משקה, למשל, הסברתי את זה פעם, בוויטמינצ'יק יש כאלה, מנסים לשחק אותה בריאות, אז הם קונים ויטמינצ'יק לילדים. כאילו זה מפתר להם את הבעיות. בסדר, אז הוא קונה ויטמינצ'יק. טעם ענבים זה לא ענבים. לא, זה הנקודה שבא להגיד. כל הטעמים של ויטמינצ'יק בד"ץ. חוץ מהענבים. כתוב מפורש
לא בכשרות הבד"ץ, בהשגחת הרבנות בלבד. הבקבוק רק טעם ענבים. למה רק טעם ענבים? מה יש בטעם ענבים? מה? אז מישהו אמר שבוע שעבר בטעות שזה בגלל שהוא לא התבלבלו עם גפן. לא התבלבלו, כי גם על קריסטל, גם על טמפו, גם על... זה המשקאות שאני מכיר. יש פה חשש שאין סוף? או סופר דרינק, מי שמכיר. הירוק והכחול. היה פעם, אין יותר. זה הכי טוב, זה מנקש משמעות. זה ירוק הכי טעים. אין צד שזה גפן. נכון שסבתא שלי סיפרה לי, והרבה טעו בזה כשעלו לארץ, היו קונים בסופר מיץ ענבים, ולא ידעו, ביחו גפן. לכן כתוב על המיץ ענבים לא לקידוש של ההבדלה. כי היו פשוטים, בחול לא היה אצל הספרדים. כן, לא היה. נכון. אז למה הם בד"ץ הסופר על ויטמינצ'יק ענבים? בגלל שהם חוששים ליין נסך. כי הם חוששים שהייצור של התמצית ענבים האמיתית שיש פה היא נעשית באופן שיש פה חשש של ייצור על ידי גויים, באופן שזה אסור, ואז יהיה יין נסך. הרבנות חולקת עליהם בפרקטיקה, לכן הבד"ץ לא מחשיב והרבנות מכשירה. אבל למשל בשאר סירופים בטעם ענבים של חברות פשוטות שאין שם תמצית ענבים, זה הכל טעם ענבים, זה לא תמצית, זה רק טעמים שאתה קונה מוכנים, אז זה בד"ץ. למה? אין יין נסך פה, זה סתם טעם. משרת צימוקים, איך מתייחסים למשרת צימוקים? זה בהמשך, שאלה טובה רחמים. הרב, איך התייחס נגיד הכשרות של הרב מחפוד, שאמרנו שהם אומרים 85%? לא באחוזים טעם יין, אז זה יוצא 80-90. נגיד 85%, כן. אם יש יין שהוא 70%, איך הם התייחסו אליו? לגבי ברכה? כן. או לגבי... נסך ושעקות. לגבי נסך זה ודאי נסך, כי מספיק שישית. אוקיי. ולגבי ברכה, הוא יגיד לך, תשאל את הרב שלך, אני מסתפק. מה הוא יברך, אני שואל? מי? הרב שפוסק? כן. הוא בספק. אני מאמין, אני לא שאלתי אותו, אני מאמין שאם הוא בשעת הדחק גדול, אין לו משהו אחר, הוא יברך גפן, לדעתי. הרב, לא היית על זה של גיא. אז גיא, תמצית, אם כתוב על תמצית ענבים, זה ודאי שהכל, זה סתם. אבל יש יינות שכתוב עליהם 100% טבעי. אפילו אם זה הכשר אשכנזי, זה ודאי יין, ומחים עליו הגפן. אבל הגאולה, זה הוא לא זה מה שאמרתי לו, אז לכן אמרתי, אל תשמעו לו שגאולה זה תמצית. גאולה זה ענבים. לא תמצית, אמרתי רכז, יש הבדל ברכז ותמצית. מה זה? רכז ותמצית זה לא בגאולה. גאולה, אתה יודע, גאולה אתם יודעים מה זה, בקבוקי פלסטיק שמוכרים באושר עד, זה מחול. יש גאולה שהוא משקה לייט כזה, אולי לזה הוא מתכוון. אני לא יודע, תבדוק את זה מולו. אבל הגאולה עצמו, כאילו, נותנים את זה הוא מישהו גפן, שבא עם סוכר, הוא בדרך כלל גפן, אומרים לו... הוא גפן, מצוין. גפן, אבל גפן שיש בו גם טעם יין? זאת אומרת, הוא גפן לכולי עלמא. זה שבחשה של בית יוסף. כן, הוא גפן לכולי עלמא. לא, זה של בית יוסף. הוא גפן לכולה. בית יוסף, אבל בגלל שהוא 100%, הוא גם... אמרתי לך, אתה חוזר, הוא גפן לכולי עלמא. סיימנו את סעיפי שמרי יין. תדעו לכם שיש שיטה מחודשת, אני לא אזכיר אותה כי לא הבנתי אותה. זאת אומרת, אני לא אגיד אותה כי לא הבנתי אותה, אני רק אגיד שתדעו שיש כזאת שיטה, שכל מה שהתכוון פה השולחן ערוך שהיינות שלנו התחלשו מיינות של חז"ל, זה לא כמו שאנחנו מבינים, וזה לא נכון, ולכולי עלמא יין שהוא רק שישית מברכים עליו הגפן כמו אשכנזים, ויש לו הסבר אחר בכל ההלכה, שהשולחן ערוך בכלל לא התכוון לטעם יין. מה? מי שאומר את זה, לא חשוב, יש כמה כאלה מזמננו, כמה חדשנים, והם טוענים שכל מה שכתוב יינות לא חזקים, לא כתוב פה טעם, שימו לב, יינות שלהם חזקים, יינות שלהם לא חזק, אז אנחנו מתרגמים טעם, מה זה חוזק? הוא מסביר, אלכוהול, לא טעם, יפה מאוד. הרי איך זה תוסס? מה ההבדל בין יין שכתוב בו 11% 12 ליין שכתוב בו 14? ההבדל הוא מאוד פשוט, בכוח הצימוקים וכמה זמן, צימוקים אני אומר, כוח הענבים, כמה זמן נשארת אותם. יש זני ענבים או איכות של ענב שגם אם תשאיר אותו 8 שנים הוא לא ייתן לך יותר מ-10-11% כוח, אין לו כוח להציס יותר, הוא לא מצליח. יש זנים, הזנים הכי טובים של יין מתסיסים 14%. אין יין בעולם שהוא יותר מ-14% כוח. אם מצאת יין ומוכרים את זה שהוא יותר מ-14%, זה כוח חיצוני, הוסיפו לו. הענב, בזני הענבים המוכרים לנו כבני אדם, המקסימום כוח שזני הענבים נותנים זה 14%.
אם תמצא יותר זה תוספת של כהל חיצוני ועושים את זה, צמיונות חזקים. אבל שכתוב ביין ובמיץ ענבים 10-12%, לפעמים יש כאלה כתוב 6-8, זה כי זה זן חלש. לפעמים כי הוסיפו סוכר בשלב מוקדם של התסיסה והרסו את התסיסה, כי הוא דפקו את החיידקים, לא נותנים להם לעבוד. יש כל מיני שיטות. אז הוא טוען, אותו תלמיד חכם, זה כמה? זה 3-4 שאומרים את זה, שכשולחן ערוך התכוון, חזק ולא חזק זה לא טעם, זה הכהל. שולחן ערוך התכוון משהו אחר, שזה קשור לכהל. ממילא זה משנה את כל ההלכה, ולטענתו גם בשישית אפשר לברך לכולי עלמא, אבל לא... מישהו שנראה גם פי? הוא. לא, בהקשר כלשהו שנראה. לא, הכשרים לא. מה אתה אומר? אם יש יותר כהל, יש יותר טעם. הטעם יותר חזק. לא, מה זה קשור? לא, יש יותר כהל, זה לא הטעם של ה... כהל וטעם זה שני דברים, הוא לא קשור. אז רגע, אז אם זה 14% גג נגיד, כמו שאתה אומר, כן. ושהם מעלו 3 מים על 1 יין, אז מה החוזק ביין הזה שלהם? שהם אומרים שזה... זה מה שהוא אומר, שהעיינות שלהם היו חזקים. מה זה אומר? עד 14. לא, זה מה שהוא אומר, לא, זה גופה מה שהוא אומר, שהעיינות שלהם היו חזקים, לא בטעם, בכוח של כהל, הם נתנו 20%, נגיד, הם נתנו 20%, והענבים שלנו התחלשו, אז הם נותנים 14, זה לא נוגע לטעם, משנה את כל ההלכה. אני מדבר עדיין על החוזק. אז אני עונה לך, מה הבעיה? גם שהוספת זה עדיין חזק. כמה חזק? מאוד. 9%. דרך אגב, ככה הוא מסביר הלכה יפה. סליחה שאני... ככה אם אני קוטע אותך, כי אני רוצה להסביר. הרי בחז"ל רואים בכל הש"ס, שאנשים היו שותים יין כמשקה בסעודה. לא היו שותים או מים או יין, לא היה מיצים. זה לא היה מצוי. חבל, יש לך תפוז, אתה סוחט אותו, מה אתה... יש לך שכל? לא, אוכלים תפוז. מי שעושה מיץ תותים, מיץ רימונים, הגמרא אומרת, אין דרך לסחוט, זה דבר לא מצוי, אינו שכיח. היום כולם עושים מיץ תותים, מיץ רימונים, זה לא היה מצוי. מה היה המשקאות שלהם? מים, או אפילו חלב לא שתו. אחידה כותב, לגבי איזה הלכה, מברכים על חלב בחרה האחרונה, הוא אומר, אין דרך אנשים לשתות רביעית חלב. אחידה לפני 300 שנה באיטליה, אין דרך אנשים לשתות חלב, רביעית חלב. מה אין דרך אנשים לשתות חלב? אנשים שותים 2 כוסות. מה אין דרך רביעית? כן, בזמן אחידה, לא יודע אם בגלל עוני או צורת חיים, לא היה דרך לשתות חלב. גם הספרדים בחול, סבתא שלי אמרה לי, לא אוכלים חלב. זה מי נוגע בחלב? אתה תראה לי טוניסאי אחד טריפולטאי נוגע, זה מי נוגע בחלב? עד היום אחד אמר לי, אמא שלו טריפולטאית לא יכולה להכניס גבינה לפה. היא לא אומרת, אין, רק בשר ודגים, אין גבינות, בשר ודגים. אשכנזים הביאו לנו רק את הגפילטע פיש. רגע, אז מה עושים בשבועות בתוניס ובאלג'יריה ובמקומות האלה בשבועות היהודים? אוכלים בשר. מי אמר לאכול חלב? רק פה, מועצת החלב. מי אמר בהלכה? הרמה כותב בהלכות שבועות, הרמה כותב נוהגים מנהג לאכול מאכל, השולחן ערוך בכלל לא ידע מזה, הרמב"ם לא ידע מזה. אבל מחילה, בגמרא לא כתוב למשל, לא כתוב בגמרא שהם לא ידעו הלכות בשר וחלב ומה שהיה להם זה רק חלב, ואני סתם מעניין. לא, מה אתה מדבר? לא שלא היה להם חלב, לא אכלו חלבי. וגם יותר מזה, לא היה כל כך פרות, היה כבשים ועיזים, גידלו כבשים ועיזים, לא פרות, כי כבשים ועיזים זה קלה גידול, זה בהמה דקה. היו מגדלים בבתים, כל בן אדם שני או שלישי, היה לו לפני 70 שנה בחו"ל וגם בארץ, היה לו עז, כבש, הפרות לא היה, הפרות זה להחזיק פרות זה מורכב. פועל יוצא אני מתקדם, הוא אומר דבר יפה, איך אני מוכיח לך שהנושא הוא בכהל? כי בזמן חז"ל הרי רואים ששתו יין בסעודה כדרך העולם. מה קרה? אז אנחנו מסבירים שלמה השתננו, יש לנו מיצים, תחליף ליין. הוא מסביר לא, זה לא הסיבה. הרי בגלל שחז"ל אומרים שהיו עושים 3 מים על 1 יין, אז ממילא הכהל היה חלש. היה לך אולי אתה שותה 2% כהל, אז שתו כמיץ ענבים. היו שותים מיץ
זאת אומרת ככה הוא מסביר, זה לא הפשט בגמרא, זאת אומרת זה החידוש שלו. לא הטעם, הכועל. אז ממילא שתו בסעודה יין, מה הפשט? זה גפן, זה יין, כי הטעם הוא טעם יין, רק הכועל חלש. אז מה הבעיה לשתות אם יש לך 1-2-3 כועל? היום בן אדם לא מבין. הרב, אתה יכול גם להגיד ההפך, שהוא היה יותר חזק. עם כמה קצת כן. כן. הכועל היה חזק. נו. לפי החדשנים האלה. גם הטעם. לא, אסף, הסברתי. שהחידוש הזה אומר, אלה הפוסקים שאומרים את זה בזמננו, הם טוענים חידוש הטעם לא השתנה, הטעם הוא אותו טעם. החזק וחלש זה יחסיות של הכועל. וכשהיו מוסיפים 3 ומוצאים 4, זה החליש לא את הטעם, זה החליש את הכועל. אז הוא היה חזק. הכועל היה חלש. לפני שהרבבו, היה 20%. למה? יכול להיות היה יותר, מי יודע? 30%, צודק, יותר, נכון. אז אמרת ש14% מקסימום. זה, אז בזמן חז"ל, זה הטענה, זה נושק בכועל ולא בטעם. אל תכניסו את זה לראש, כי זה חידוש גדול, ואני לא רוצה שיהיו בטעות, אנחנו הולכים כפשוטו, ככל הפוסקים בכל הדורות, שזה נושא בטעם. חזק וחלש, הטעם של היין היה חזק, והוא התחלש. הרמב"ם סתום, לא נכנס לזה. הרמב"ם לא כתב השתנה הטעם. התימנים מקלים, הם מברכים על שישית. אני מתקדם לסעיף ו'. פחות משישית נראה לי, לפי המשרת צימוקים. לא קשור. סעיף ו'. תמד, תראו איתי רשדלת ו'. כל זה היה חזרה על שיעור קודם, ממכה בפטיש, תוספות. תמד זה גפת? אני מסביר. תמד שעושים מחרצנים שנותנים עליהם מים, דינם כשמרים. תמד זה שמרים. לא, דינם כשמרים. אומר המשנה ברורה למד למטה, מה זה שעושים תמד שעושים מחרצנים? היינו, לאחר שנסחט היין מהענבים, נותנים מים על החרצנים, לקלוט טעם היין שנשאר בהם, זהו הנקרא תמד. אומר השולחן, דינם כשמרים. מה אתה אומר? לפני זמן היה שמרים, שמת עליו מים. לא, אז משנה ברורה, לא, המשנה ברורה. הגרעינים או המים? חרצנים, למה? חרצנים. גרעינים או המים בסוף? הוא אומר מה שנשאר מהם, ממי? מהגרעינים? מהענב. לא, תראה מה כתוב עוד הפעם. החרצנים גם מוציאים. היינו לאחר שנסחט היין מהענבים, נותנים מים על החרצנים ללקוט טעם היין שנשאר בהם. במי? החרצנים, כן. זהו שנקרא תמד. מי נקרא תמד? החרצנים עכשיו? החרצנים. או המים? החרצנים. לא, המשקה שאתה עושה. המשקה קוראים לזה תמד יין. יש בגמרא תמד תמרים. מה זה חרצן? יין חדש. אתה שואל כי אתה יודע את התשובה, כי אתה לא יודע. מה שאני שומע עליו? יש מחלוקת בגמרא. צריך לדעת מה זה חרצן? יש מחלוקת בגמרא מה זה חרצן. מחלוקת בגמרא, מחלוקת תנאים. אנחנו סוברים להלכה שחרצן זה הגרעין. הגרעין, אז ההגדרה פה היא לא... הרי רוב זני הענבים בטבע הם גרעינים. מה שיש לנו היום בלי גרעינים, זה למה? זה לא כי זה הזנים בלי גרעינים. זה לא ענבים בלי גרעינים, זה זן כזה. זה עבר במכון ויצמן. הנדסה גנטית. שיבשו עלינו, אמר לי אחד, לא יודע אם הוא צודק או לא, אבל הרעיון שלו נכון, שהכספת הכי יקרה בעולם זה באיזה מדינה ששומעים זרעים של כל המיני פירות וירקות המקוריים. סקנדינביה או משהו. אני יודע מה אומר, שכאילו שומרים את המקורי, כי אם עוד 200 שנה יגלו שבעצם זה לא בריא שעשו הנדסה גנטית, אז יחזרו לאיזה או שיחרב העולם. שיחרב העולם. שאחרי זה אין להם לגדל, שיהיה להם... אם רוצים מוכרים 400 על 400 בירח. הרב, מה הדין של פרה שיצרו אותה, סליחה, של בשר בקר שיצרו אותו מתאי גזע החיים? זבל מן החי? בכל השיעורים שדיברתי, אז אף פעם לא שמעת שדיברנו על זה? על תאי גזע חיים? תשאיר את זה. אתה מרשה לי להשאיר את זה? זה לא קשור לענבים עכשיו. למה? אז תמד זה המשקה ששמת מים על החרצנים, יש לך תמד.
זה לא החרצן, זה תמד. אל תצחק, אתה אומר הקשר זה לא זה יהיה פרווה. ואז יגידו לך זה עבר מהחי. חרצנים זה הגרעין, והגרעין נשאר לו לכלוך עליו, כאילו... אבל גם הקליפה, זה מה שברור פה. תקרא מה הוא אומר. איך אתה עושה... היינו לאחר... נראה בכף החיים איך הוא מסביר את זה, כדי שזה יהיה מחודד מה ההבדל בין שמרים לתמד. היינו, לאחר שניסחה את היין. רק רגע. מהענבים. לא נתן להם מים בשתנו גובים משירים, אנחנו רואים שמרים, הזוגים, הזוגים, אז המשנה ברורה אומר, שמרים זה שדרכו את הענבים, מה שנשאר, זה שמרים. זה המשנה ברורה אומר בכ"ח. ואז הוא כותב, בצימוקים זה משהו אחר, כן? הוא כותב למעלה, בכ"ח, ששמרים זה שדרכו את הענבים, אז זה שמרים. יין צימוקים זה משהו אחר, שלקחו צימוק זה ענבים יבשים, שהוסיפו להם מים. ויש את התמד, שמה זה תמד? שסחטו, סחטו, לא דרכו את הענבים. את הענב, סחטו. לא דרכו את הענבים, סחטו את הענבים לגמרי. יש הבדל בין דריכה לסחיטה. זאת אומרת, הסחיטה יותר מוצצת את הענב. דריכה, דורכים עליו, דורכים עליהם, כמו שהסברתי, ומפוצצים את הענבים על ידי הדריכה ומשאירים את הכל ככה. הפסולת זה שמרים. סחיטה זה בעצם מצצו את הענבים, מצצו להם את הכל, את כל המיץ. נשאר בהם את החרצן, הגרעין, עם קצת פסולת עליו. ועם הקליפה גם. כן, אבל משהו שבמשהו. בלי לחלוכית בכלל. בלי לחלוכית, כן. ואז מוסיפים מים, זה נקרא תמד. אומר השולחן ערוך, דינם כמו שמרים. מה הכוונה דינם כמו שמרים? שאם אתה מוסיף 3 מים על החרצנים, מוצא 4 זה שהכל. אתה מוצא 4 פלוס וטעם יין, זה גפן. ממשיך השולחן ערוך, וזה הוא מסביר. הנמילי, כשנעצרו בקורה, דווקא אם סחטו, נעצרו זה סחטו אותם בקורה, זאת אומרת לגמרי מצצו. אבל אם לא נדרכו אלא ברגל, אפילו נתן 3 מידות מים ולא מצא אלא 3 או פחות, מברכים בורא פרי הגפן שייינו, והמים נבלעים בזגים ומה שיוצא יש בו יין מרובה, זה קשור לצימוקים. מסביר המשנה ברורה בלמדי, כשנעצרו בקורה, על ידי זה יצא מהענבים כמעט כל הלחלוכית שבהם, אז מה שנשאר הוא כלום שבכלום, הוא פסולת יבשה. אם דרכו בקורה, בעוצמה, אז מה שנשאר זה פסולת יבשה, ואז ממילא זה כמו שמרים. אתה מוסיף 3, מוצא 4, שהכל בזמננו. רגע, אבל אם סחטתי, נדרך ברגל, ואז מה יש אם עשיתי ברגל? ברגל נשאר בהם עדיין הרבה לחלוכית, בכזה מקרה, אם אתה שם מים, ואפילו מצאת פחות מ3, כאילו החרצנים משכו מים, אתה ברך גפן. זה באיזה מקרה? לא דריכה. עוד הפעם, תהיו איתי כי יש פה כמה דברים. אמרנו שזה כמו שמרים, לא, תהיו איתי, אני חוזר על ההגדרה המציאותית. שמרים זה פיצצתי את הענבים, דרכתי על הענבים, השארתי אותם לצוס בחבית, אחרי כמה חודשים שזה נשאר, כל הפסולת יורדת למטה. זה שמרים. בחרצנים נשארים... לא, תקשיב עד הסוף, תקבל ברכה בלי נדר. תקשיב טוב. שמרים זה שפיצצתי את הענבים, פצעתי אותם, בשעון הגמרא, ונתתי לזה לצוס, כמו שהם. הם מוציאים נוזל, תוססים, התסיסה מוציאה עוד נוזל, בסוף, אחרי תהליך של כמה חודשים, הפסולת שוקעת, זה שמרים. תמד זה שלקחתי מההתחלת הענבים, לא פיצצתי אותם, לקחתי אותם מההתחלה, סחטתי אותם בקורה, זאת אומרת בעוצמה, בלחץ, עד שהם נשארו כמעט יבשים, עליהם הוספתי מים, זה גם כן כמו הלכות שמרים. 3, מצאת 4, בזמננו זה שהכל צריך למצוא יותר מ4 וטעם יין. ויש דבר נוסף אומר השולחן ערוך,
שאם סחטתי את הענבים ברגל דרכתי עליהם ולא השארתי אותם לצוס לעשות יין, אלא עכשיו הוספתי מים, על הענבים הוספתי מים, תהיו איתי, ומצאתי אפילו פחות משלוש, זה יין. בטח, כי יש תמיד של הענבים. כי זה אמיץ יפה מאוד. אני מסביר, אני מחדד, בשמרי יין בעצם מה שנקרא המיץ של הענב הוא יצא להיות יין למעלה, אני לוקח אותו והשמרים זה הפסולת. במקרה שסתם דרכתי את הענבים ואז נתתי מים, אז בעצם הכל פה זה מים עם יין מעורב בחוזק של יין, לכן אפילו אם מצאתי פחות משלוש זה יין קלאסי. כמה פחות משלוש? אז המשנה ברורה אומר עד שישית, כמו צימוקים, שלא ירד פחות משישית. אומר הרמה, זגים שנתנו עליהם תאנים לחזק כוח היין. מה זה זגים? זגים זה חרצון. שנתנו עליהם תאנים, שמו עליהם תאנים, זה מחזק את הכוח של היין, אף על פי שהזגין רוב, כל כוח התאנים במשקה ואין לברך הגפן. זאת אומרת, יש לי חרצנים, שמו תאנים ומים, בגלל שהתאנים הם פה, הם המכה בפטיש, בטעם, זה שהכל, זה הדומיננטי, זה מברכים שהכל. עכשיו, היום המשקאות האלה פחות מצויים. זאת אומרת, היום לא עושים מיין, תמד יין, עושים תמד שחר, זה ליקרים, הטובים, זה תמד, ליקר זה תמד. אפשר לעשות מכל דבר, כל דבר שיש בו סוכר, הוא תוסס. מה תוסס בעצם? סוכר. אז לכן אפשר לעשות מכל דבר, אפשר לעשות משקה חריף, כן? כל דבר שיש בו סוכר. היום זה לא מצוי, מצוי שעושים יין צימוקים, זה מצוי. יין צימוקים גם לא מצוי, הכוונה פעם ככה עשו. ויין צימוקים כתוב בהלכה בהמשך, שביין צימוקים זה שישית. זאת אומרת, אם שמת 6 צימוקים, 5 שישיות מים, והשארת את זה לפחות 3 ימים, משנה ברורה מביא מחלוקת בזה, לפחות 3 ימים, אז זה קיבל את היין, ככה עשו בפרס יקיר, גם בתימן, זה היה מעוני, זה לא נבע מחוכמה, זה נבע מעניות. לא היה 200 שלהם. זה נבע מעניות, אני מחדד, זה לא נבע מחוכמה. זה כמו אמרתי לכם שפעם אחד אמר לי, לפני 30 שנה, הוא לא סיפר לי לפני 30 שנה. אני הייתי ילד קטן לפני 30 שנה, הייתי הולך עדיין. הכוונה, הוא סיפר לי שלפני 30 שנה הזמין אותו חבר שלו תימני לחתונה, ולא היה כיסאות בחתונה. אז הוא שאל אותו מה זה, הוא אמר לו, אנחנו עושים חתונה כמנהג תימן, כמו שנהגו בתימן. אז הוא אמר לו, יא עגל, בתימן לא היה כיסאות, היו עניים, אז ישבו על השטיחים בחתונה, פה יש כיסאות שם הכיסא, הוא בא לאיזה אירוע, אין כיסאות, יושבים על, אני יודע מה, על הרצפה, אז זה ככה היה, אז כוח המנהג, נכון. אני אומר שפעם בחול שנהגו לעשות יין צימוקים, זה לא נבע מחוכמה, כאילו זה נבע מעוני. או כמו שאתה אומר החיים, שלא היה מצוי ענבים במדינות, יש מדינות חמות, לא מצוי גדילה שטובה של ענבים, זה לא, זה גפן, זה עץ מאוד מאוד עדין, הוא מקבל מחלות מהר מאוד, אז זה בעיה, צריכים לחזק אותו, ולכן גם לגדל אותו נכון, שהוא יהיה מודלה נכון, אחרת הענבים מתקלקלים, אז לכן, אז מה עושים? לוקחים מקומות אחרים, מביאים ענבים יבשים, ועל זה אפשר לעשות יין צימוקים, ואתה יכול לעשות מזה הרבה, מיין צימוקים, אתה צריך רק שישית צימוקים, אז אתה לוקח 18% צימוקים, והצימוקים מתוקים, אתה צריך להוסיף סוכר, 18% צימוקים, 5 שישיות מים, אתה מבין? עוד 81% מים, אתה שם, ואתה יכול לשתות מזה, זה לא נגמר, ברור, זה הרבה זמן מחזיק. אז זה המשנה, זה השולחן ערוך פוסק לנו, שתמד, מה זה תמד? שסחטו את הצימוקים בקורה, את היין, את הענבים בקורה, הם יבשים, זה כמו שמרים. ואם סחטו אותם ברגל ומיד לא נתנו לזה להיות יין מעצמו, שהיין יעלה והשמרים ירדו, אלא הוסיפו על זה מים כמו שזה על ענבים, פה אפילו אם מצאת פחות מ3 זה גפן, כי יש פה טעם קלאסי של מים, של יין, סליחה. זה ברור? יש שאלות על הנקודה הזאת? יש שאלות או אין? אחרי בירור כזה צריך שאלות, כבוד הרב. אחרי שביררת את זה כל כך יפה. אז אנחנו מתקדמים לסעיף ז'. סעיף ז'. אומר השולחן ערוך בסעיף ז'. אז אמרו את היין.
אז תמת וצימוקים זה אותו דבר? מבחינת היחסים? לא. לא, תמת זה כמו שמרים. איפה קראנו צימוקים? לא אמרת את זה? לא, אמרתי שהמשנה ברורה מביא צימוקים, המשנה ברורה מביא צימוקים. שדינם כצימוקים בכל מקום דווקא כשיש בו טעמו של יין וריחות. כן. אז השולחן ערוך לא מתייחס לצימוקים. לא, אמרתי משנה ברורה. צימוקים כתוב במקום אחר. סעיף זין בשולחן ערוך, השותה מים, סיימנו עם יין. אומר השולחן ערוך, השותה מים לצמאו, זה משנה בברכות, השותה מים לצמאו, מברך שהכל ולאחריו בורא נפשות רבות. אבל אם חנק תאומצה, חנק אותו בשר, ושתה מים לאוויר האומצה, אינו מברך לא לפניו ולא לאחריו. קודם כל רואים שדובר פה על אחד שהוא לא בוכרי. כי איך בשר חונק? נכון בנימין? בשר לא חונק, בשר נכנס טוב. אז זה לא היה בוכרי. תלוי איזה בשר. אז השותה מים לצמאו מברך שהכל בנפש. אומר המשנה ברורה, מה זה לצמאו? שואלת הגמרא, מה זה לצמאו? להגיד לך לצמאו ולא שהוא שתה בגלל שהוא נחנק. כי אם הוא שתה לא לצמאון אלא סתם הוא נחנק או לצורך תרופה אבל הוא לא צמא, אז זה השולחן ערוך אומר שלא מברך. אם הוא שותה, הוא לא צמא, אבל הוא שותה ככה מים. אתה יודע שאני אדבר על זה במשנה ברורה, אתה שואל סתם. לצמאו, אומר המשנה ברורה במם, תראו משנה ברורה מם, מה זה לצמאו? נראה לאו דווקא לצמאו ממש. השולחן ערוך לא התכוון צמא, הכוונה שהבן אדם מחפש מים, אלא בסתם הכל שהאחך נהנה מהמים, מסתם הוא צמא קצת וצריך לברכה. דימנו צמא כלל, לא היה האחך נהנה. מים זה המשקה היחיד בעולם שזה מפליא, מי שרוצה לחשוב על זה את החסד של השם, זה משקה בתור חומר גלם בבריאה, שכשאתה צמא הוא הדבר הכי טעים ומרווה בעולם, וכשאתה לא צמא זה מאוס לבן אדם, הוא מרגיש שהוא כאילו לא נכנס לו אבנים לפה. אחד שהוא לא בכלל לא צמא, בכלל, הוא מרגיש שהמים זה פלא, הרי הטעם הוא אותו טעם. זה מדהים לחשוב על זה, איך הקדוש ברוך הוא יצר חומר גלם בעולם, 2/3 מהעולם מים, 2/3, שזה, מה? שהמים האלה כשאתה צמא, זה אומר המשנה ברורה, צמא לא צריך מה צמא. צמא, אתה נהנה מהמים, זה נקרא צמא. כי אם לא היית נהנה מהמים, הרי זה בא ביחד. כשבן אדם נהנה מהמים, זה נקרא שהוא צמא, הוא נהנה מהמים, זה כמו קולה. אם אתה לא צמא, בכלל אתה מרגיש שהמים כאילו הם מכבידים, הם לא טעימים לך, לא טובים לך, זה נקרא לא צמא. ככה אומר המשנה ברורה, אז הוא מקל עלינו הרבה פעמים שבן אדם שותה, אבל אני לא רוצה לשתות זה לא מים, קיצוני, הפוך. שאול הפוך, הוא עשה לך אמצע. הוא ישתה כוס מים, אני לא צמא, אם זה הדבר שמחליק לי את הכדור פנימה, אז מה נעשה? אז הוא לא מברך? אני לא צריך לברך, אבל עכשיו אני מנסה להבין למה. אם המים לא נכנס, אז מה עשיתי פה? יש לו הנאה מהמים, הם עוזרים לו להחליק את הכדור. זה לא הנאה מעצם המים, תחשוב על זה איציק, זה הנאה שלו כדרך, זה הנאה צדדית. אחך לא נהנה מהמים בעצם, יש לו הנאה טכנית. אחד עכשיו משתמש במים, ממלא בקבוק, שזבובים יברחו, הוא לא מברך שהכל, צריך הנאת חך. הנאת חך, אם אתה נהנה מהמים, זה נקרא צמא. לכן אומר המשנה ברורה, צמא זה לא צמא ממש, צמא פירושו של דבר שכשיש לך הנאה, זה נקרא צמא, בסדר? יש כאלה שחולקים על המשנה ברורה, מביא בשער הציון, יש כאלה שחולקים על זה. הרב שטיינמן היה מחמיר גדול מאוד בהלכות בהכל, גם בהלכות ברכות. אמרתי לכם שהוא לא היה אוכל שום דבר שזה מזונות, שום דבר שזה מזונות, כי זה ספק המוציא, לא עוגיות, לא בורקס, לא עוגה, כלום, רק דייסה, כי זה לכול עלמא מזונות. שוכל המוציא ויפתור את ה... אבל הוא לא היה... הוא חושב שזה ככה. אבל זה גם, זה לא רגע, אבל אם הוא אומר, תשמע... דוד, עצור רגע, לא היה לו את הקיבה כמו שלך ושלי, היה לו קיבה של ילד בן 12. הרב שטיינמן היה עושה הרבה טענויות. אז הקופנים, אז בשעקול הוא היה קשה לו לשתות מים. הוא תמיד היה בספק אם הוא צמא או לא. הוא תמיד, מהחשש שלו בהלכות ברכות. זה לא הדרגה שלנו וזה גם לא שייך אלינו. משנה ברורה מגדיר לנו יפה. זה לגבי מים. מסיים המשנה ברורה ושתה מים, חנק תאומצתה ושתה מים, מ"ב, דווקא מים שאין אחך נהנה, אז אם הוא שתה בשביל הכדור או נחנק, לא מברך. אבל כששותה שאר משקים, אחד נחנק אז הוא שותה קולה,
או שאחד רוצה לשתות כדור אז הוא שותה מיץ, או אוכל חתיכת, ואחר כך נהנה, אפילו שהוא עכשיו הוא שותה רק בשביל להעביר את המצב, אבל גם עכשיו נהנה, חייב לברך תחילה וסוף. מסיים המשנה ברורה, כששותה מים בבוקר לרפואה. נחנק עכשיו שהכל נהיה לברו, לא, אם הוא נחנק בפיקוח נפש, לא דיברנו. מסיים המשנה ברורה, אחד שותה מים, חתיכת פת, לא הבנתי. עזוב עכשיו, רגע, אחד ששותה מים בבוקר לרפואה, כנראה ידעו גם פעם שזה מרווה או שזה מרטיב את הגוף, מלכלך אותו, אומר המשנה ברורה, לא מברך. מה אתה יודע? אני שותה מים בבוקר, לא מה זה? אם הוא שותה לרפואה, הוא לא שותה כי הוא צמא. יש אחד שהוא שותה כי הוא צמא. יש אחד שותה... אני כוח הרגל. בנימין, אל תסתבכו, תראו, מי שרוצה להתפסף זה הרב פריד הכוזרי בשבת במנחה. בלי פספנות, זה פשוט. אם בן אדם נהנה מהמים, הנעת חך, הוא מרגיש שהוא שותה תה, קפה, הוא נהנה, שהכל. אבל אם הוא שותה כי התזונאי שלו אמר לו כל בוקר חצי ליטר מים, זה פותח את הכליות, סוגר את הלב, מזרים את הדם, מעלה עשן למוח, זה בריא, אז בגלל זה הוא שותה. אז אומר שהוא לא יברך כי אין לו הנאה. זה מה שאומר המשנה ברורה בשם היעבץ, שמה? ששותה לרפואה בלבד ואין לו הנאה, הוא לא מברך. מים שתייה שאין לו הנאה ממנה, אבל זה לא מים, כמו וויסקי. הפוסקים מדברים, הפוסקים, שאלה טובה, אופיר, הפוסקים שואלים, אדם שותה תה בלי סוכר, אז תלוי, אם הוא נהנה, וכולו מברך, כי הוא אוהב לשתות תה בלי סוכר, ואם הוא לא נהנה, אלא הוא שותה את זה מכל מיני סיבות אחרות, אז הנה חינמי הוא בספק, אם הוא יברך או לא. קפה שחור. מצד אחד, אז אני מסביר, מצד אחד הוא לא נהנה, הוא לא נהנה. למה הוא שותה תה בלי סוכר? הוא לא נהנה כי אסור לו סוכר, אבל הוא לא נהנה. אז מצד אחד הוא לא נהנה, מצד שני אצל בני אדם זה משקה. מים, חז"ל אמרו, אתה נהנה שהכל, אתה לא נהנה, אתה לא מברך. שאר משקאות לכאורה לא ככה, אז הוא בספק. אדם ששותה קפה או תה בלי סוכר, ספק בהלכה אם הוא לא נהנה, בנהנה מברך, בלא נהנה זה ספק אם הוא מברך שהכל או לא. לכן ראוי, כשברור לו שהוא לא נהנה, אז כדאי לו מאוד שיפתור את זה בדבר אחר, או שמישהו יפתור אותו בברכה. כמה לא התפללו? אני הושיע את עמך וברך את... יש לנו ערבית. רבי חנניה, יורם. רבי שאומר רצה הקדוש ברוך הוא את ישראל אחיך ובא להם כבר מצד שני, אמר ומלך חפץ ימרץ צדקו יגיד תורה ויאדיר ידע ויקדש ונרבה אמן ימודה וימיך מעבודה ויצמח וכלה ויקרב ושחרר אמן מה יכול ויום יכול חיי לכל בית ישראל בא עליו בזמן קריב ומואמן